פרק ה. ויהי כשמוע כל מלכי האמורי אשר בעבר הירדן ימה, וכל מלכי הכנעני אשר על הים, את אשר הוביש אדוני את מי הירדן מפני בני ישראל עד עוברם, וימס לבבם, ולא היה בם עוד רוח מפני בני ישראל. בעת ההיא אמר אדוני אל יהושע, עשה לך חרבות צורים, ושוב מול את בני ישראל שנית. ויעש לו יהושע חרבות צורים, וימול את בני ישראל אל גבעת הערלות. וזה הדבר אשר מל יהושע, כל העם היוצא ממצרים הזכרים, כל אנשי המלחמה מתו במדבר בדרך, בצאתם ממצרים. כי מולים היו כל העם היוצאים וכל העם הילודים במדבר, בדרך בצאתם ממצרים לא מלו, כי 40 שנה הלכו בני ישראל במדבר, עד תום כל הגוי, אנשי המלחמה היוצאים ממצרים, אשר לא שמעו בקול אדוני, אשר נשבע אדוני להם, לבלתי הראותם את הארץ, אשר נשבע אדוני לאבותם לתת לנו ארץ זבת חלב ודבש. ואת בניהם הקים תחתם, אותם מל יהושע, כי ערלים היו, כי לא מלו אותם בדרך. ויהי כאשר תמו כל הגוי להימול, וישבו תחתם במחנה עד חיותם. ויאמר אדוני אל יהושע, היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, ויקרא שם המקום ההוא גלגל עד היום הזה. ויחנו בני ישראל בגלגל, ויעשו את הפסח ב14 יום לחודש, בערב בערבות יריחו. ויאכלו מעבור הארץ ממוחרת הפסח מצות וקלוי בעצם היום הזה. וישבות המן ממוחרת באוכלם מעבור הארץ, ולא היה עוד לבני ישראל מן, ויאכלו מתבואת ארץ כנען בשנה ההיא. ויהי בהיות יהושע ביריחו, ויישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו ויאמר לו, הלנו אתה אם לצרינו? ויאמר, לא, כי אני שר צבא אדוני, עתה באתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה, וישתחו. ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? ויאמר שר צבא אדוני אל יהושע, של נעלך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, קודש הוא. ויעש יהושע כן.